למעול מעל. דבר תורה לפרשת נשוא. כשניסיתי לעבור בראש שלי על הנושאים שבפרשת נשוא, בחמישה מתוכם נזכרתי מיד. הפרשה מתחילה בהשלמת תפקידי משפחות הלוויים משבוע שעבר, מסיימת בקורבנות הנשיאים, יותר מחצי מהפרשה, וביניהם זכרתי את פרשת סוטה, נזיר ואת ברכת כהנים. שתי הפרשיות שלא זכרתי היו הציווי לשלח מהמחנה את הטמאים, ופרשייה שבפשט עוסקת בקורבן השם, ולדעת פרשנים רבים, אבל לא כולם, עוסקת בגזל הגר. ומבחינתי, אם יש פרשייה בתורה שבסקירה מנטלית אני יכול לשכוח מקיומה, אז צריך להתייחס אליה כדי לקבע אותה בזיכרון שלי. הנקודה שבה אני מעוניין להתמקד מופיעה בפרק ה' פסוק ו', כאשר בהצגת קורבן האשם יש איסור לעשות מכל חטות האדם למעול מעל באשם. וכאן מתחיל בירור פרשני לגבי השימוש במושג מעילה. הדיון המילולי במושג מתקיים בספר ויקרא, שם אונקלוס מתרגם וישקר שקר, רשי מסביר שאין מעילה בכל מקום אלא שינוי, אבן עזרא דבר שנתכסה אליו מגזרת מעיל, ורבינו בחיי שמלמד שלשון מעילה הוא מזיד, אבל אני רוצה לברר מה השינוי השקרי המוסתר בכוונה במקרה שלנו. רבי יוסף בחורשור ורמב"ן מסבירים שגם אם החטא הוא גזל, המעילה היא העובדה שנשבע לשקר. מלבים מיטיב להסביר את הרציונל שמאחורי התפיסה הזאת, שמי שרק פוגע בחברו מסיבה אינטרסנטית, אינו פוגע בקדוש ברוך הוא באופן מוצר. לעומת זאת, מי שנשבע בשמו של הקדוש ברוך הוא לשקר, מועל בהשם היודע תעלומות. לעומת זאת, רבי יעקב בעל התורים בפירושו הקצר מסביר שהבעיה היא שכל המתה דינו של גר כאילו מתה דינו של מעלה, והסיבה לכך לפי רבי עובדיה ספורנו היא הגוזל אותו מחלל שם אלוהיו בעיני הגר אשר בא לחסות תחת כנפיו. מאוד רשר הירשטרן שכל חטא כזה כלפי חברו הוא גם מעל בהשם, הפרת אמון כלפי השם, שכן השם הוא הערב על היושר בעסקי מסע ומתן בין המריאות. אומנם יש הבדל בפירושים הללו אם המעילה היא הפגיעה בגר או בכל אדם, אבל המשותף לשלושתם היא התפיסה שהפגיעה באדם היא עצמה פגיעה באשם. אבל הדיון לא מסתיים כאן. אם נמשיך כמה פסוקים להקדמה לפרשת הסוטה, אנחנו בוקשים שוב את הביטוי ומעלה בו מעל, בנוגע לאישה שלא שומרת אמונים לאישה, כלומר לאיש שלה. גם כאן היו מי שחשו שיש צורך לברר במי האישה מעלה, ולמרות שרוב הפרשנים לא עסקו בכך, כנראה בעקבות העובדה שפשט הפסוקים מדברים על הקשר שבין הגבר לאשתו, ובמדבר רבה תורכים לציין שמדובר בשתי מעילות, אחת בקדוש ברוך הוא והשנייה באיש שלה, ולדעת רבינו עובדיה ספורנו, היא חיללה את קדוש השם על ידי שהיא פוגמת בכלים הנפלאים של חיבוק ונישוק כשהיא משתמשת בהם ממישהו זולת בן זוגה. ולמרות שיש כמה פרשנים שמציינים קשר בין הפרשיות, כמו אבן עזרא שמצביע על קשר של סיבה ותוצאה, ורשר היר שאומר שכל קשר חברתי ממסחר ועד לנישואים הוא בבסיסו קדוש להשם, אישית אהבתי את התהליכיות שבפירושו של רבנו לוי בן גרשום. לפי רלב"ג, מטרת הפרשייה הראשונה היא להסיר קטטה מכלל ישראל, אבל לא ניתן לעשות זאת בלי טיפול במערכת היחסים האדוקה ביותר שהיא המשפחה, לפי מה שנתבהר בפילוסופיה המדינית, ולכן הפרשיות סמוכות, ולפי דעתי זו גם הסיבה בשימוש בביטוי מעילה החריג בשתי הפרשיות. ואסיים במחשבה נוספת. לכאורה נקודת חוסר ההסכמה בין הגישות הפרשניות, כאשר לפי גישה אחת פגיעה באל מקבלת את התווית החמורה מעילה לעומת פגיעה באדם שלו, ועוד הגישה השנייה טוענת שהפגיעה באדם נכללת בתוך הפגיעה באל, קובעת שלפי גישה אחת פגיעה באדם היא פחות חמורה מפגיעה באשם, לעומת הגישה השנייה שטוענת שהיא שווה לה. קצת כמו הגישה שמציג אלי לבניו, אם יחטא איש לאיש ופיללו אלוקים, ואם לאשם יחטא איש מי יתפלל לו? אבל במבט שני אפשר לטעון את מה שאמר לי פעם חבר טוב. אני לא רוצה להיות נחמד למישהו רק בגלל שזה כתוב במשנה ברורה. לפי נקודת המבט הזו, הסיבה שהפרשנים סוברים שלא צריך להשתמש במושג המעילה החמור בקשר שבין האדם לחברו, היא שאם אני לא סוציופט, הרבה יותר קל להבין את הבעיה שקיימת בפגיעה במי שעומד מולי. אני רואה את התוצאה מולי בעולם הפיזי. מה שדורש ציון מיוחד, בגלל שלא רואים את זה בעיניים, היא הפגיעה שנעשית במישור האלוקי. נהניתם מהסרטון? אם כן, שמנו לייק והעבירו לחבר. אני הייתי דובי הולץ, אחד שאוהב תנ"ך.